בוקר טוב, ברוכים הבאים לעוד ולוג. היום אני אקח אתכם ליום התאוששות בחיי ספורטאי. אני אראה לכם מה אנחנו עושים באימון קצת יותר קליל ואיך נראה היום שלנו. ככה, איך אנחנו מתאוששים לקראת המשך השבוע, היום יום שלישי, אתמול עשינו תרגילים. ככה שהגוף קצת כואב ותפוס ויאללה. אני אראה לכם מה אנחנו עושים כדי לצאת מזה חזקים יותר. טוב, אז אחרי שסיימתי את החימום, הדבר הראשון שאני עושה זה סיבוב כושר קטן, פשוט, לא דברים מסובכים מדי, לכסות את כל הגוף, להוציא קצת חומצת חלב מאתמול, ואחרי זה אנחנו עושים עבודה בסיסית על המכשירים. טוב, מה שאני אעשה היום על המכשירים זה אני אתחיל מקפיצות, אני אקפוץ למגדל קצת, רק לעבוד על הטכניקה, משהו שמוריד את העומס בנחיתה ואפשר לעשות קצת יותר. אחרי זה אני אעשה קצת שני אלמנטים אחרונים של התרגיל בירידה במקבילים סוס ומתח, ובסוף אנחנו נעשה עוד קצת כושר ואולי איזה צ'אלנג' חמוד בשבילכם. זה מה שאנחנו עושים ככה בשביל מצד אחד לעשות משהו מועיל ולהשתפר, ומצד שני להתאושש אחרי אתמול, כי מחר יש לנו שוב תרגילים. סיימתי קפיצות, עכשיו אני הולך למקבילים, והיום המטרה שלנו זה להסתיר רידות, לעבוד קצת על הנחיתה בסוף תרגיל. וככה, בגלל שאנחנו קצת עייפים ותפוסים, מה שהחלטנו לעשות היום זה אני ופאשה נעשה בינינו מין משחקון כזה. נעשה בעצם כל אחד, אלמנט אחד לפני הירידה. אצלי זה יהיה פנייה 180 בבדדיים, אצל פאשה זה עלייה קדמית, ואת הירידה שלנו, מי יעשה יותר סטיקים. סטיק זה נחיתה בלי לזוז, ונראה לי פייר נשחק על מה? קילון אקסטרים? יאללה, בלי דעת. אני קצת התרסקתי, אפשר להגיד. רציתי יותר מדי להצליח, אבל לא נורא, יש לי עוד שני ניסיונות, ואילן עכשיו עושה שניים רצוף, ככה קבענו את הסדר, ובוא נראה מה הוא יעשה. הנה הוא עושה את המעבר שלו, והנה מגיעה הירידה, והוא גם פספס. בינתיים הוא מוביל לדעתי, כי אני נפלתי והוא עמד על הרגליים. עכשיו יש לו עוד ניסיון. איי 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 איי.
האמת שאני מבסוט מהירידה השנייה שלי, הייתה טכנית טובה וגם כמעט תפסת את הנחיתה, אבל זה כבר לא עוזר לי במשחק שלנו, אז יאללה בוא נראה מה פשע יעשה ויש לי עוד ניסיון אחד. יאללה פשע, חזק. סטוי. יאללה פשע, אתה עכשיו מתחיל עוד פעם. כמה סיקים עשית? בינתיים לא עשיתי. יאללה, פאבלי. פשע, ניסיון האחרון שלו. יאללה, פשע, חזק. סטוי. It was at this moment that he knew. He fucked up. טוב, פחות הצלחנו היום מבחינת הסטיקים, אבל עבדנו על הטכניקה של התנופה, שזה גם חשוב. ועשינו כמות יפה, 7 ירידות, מה שהיה מתוכנן להיות 3. אז הרווחנו מהמשחק הזה קצת לפחות. אני הולך לסוס, המטרה שם להחזיק רגליים צמודות. ניקח אתכם איתי, ויאללה. זה לירן, ספורטאי מנבחרת הנוער של ישראל, פינליסט באליפות אירופה קרב רב. 3 רוסים, דרגת קושי D, סייליקס, קרייסקר על סמוכה B וקצת התעייף לקראת הירידה. אייל אינדיק, סגן אלוף אירופה בסוס, גם מנבחרת הנוער. טוב, אני עשיתי את החלק הזה עוד פעם, אני אמור בעיקרון לעשות כל חלק פעם אחת, אבל בגלל שהקודם לא היה נקי, לא היה מושלם, אז אמרתי אני אעשה אותו עוד פעם, כי אני ככה מרגיש שיש לי את הכוחות היום, למרות שזה יום שלישי. אני רוצה להציג לכם עכשיו את המתעמל הגדול בכל הזמנים של ישראל, אלכס שטילוב. אבל סניה, עם הפנים למצלמה, אחי. בוא תגיד משהו על הוולוג, אתה חושב, מה אתה אומר על הוולוג? ראית את הוולוג הראשון? ראיתי את הפרק הבכורה. מה תגיד? חייב לציין שזה נעשה בצורה מקצועית, ואני חושב שיהיה מעניין לקהל להכיר ולהבין מה זה הענף הזה תמיד. מזל שאתם לא רואים אותי, כי אני מסמיק פה, יאללה, בוא נראה את אלכס שטילוב. חברים, אני עכשיו כחלק מתהליך ההתאוששות מטפל בכתף הפצועה שלי קצת, ואני רוצה להציג לכם את אחד הכישרונות של נבחרת שדווקא נמצא מאחורי הקלעים, וזה הפיזיו שלנו, אדם, אדם, תגיד שלום. שלום. תקשיבו, הוא פשוט מחבר אותנו כל פעם מחדש, ופשוט מציל אותנו בתחרויות. כל ההדבקות שאתם רואים בסרטונים, זה הוא האיש האחראי. אז יאללה, אני אלך קצת לקייף לי, ו... נתראה יותר מאוחר. מי שמראה לנו תרגיל בסיסי במתח, מי שאחרי יומיים חופש, הוא ככה לקח יומיים להתאושש אחרי מבחן שהיה לנו, והוא מראה לנו קצת מה שנקרא בסיס. אתם רואים כל הפניות, ועכשיו הוא יראה לנו ירידה. זה מה שנקרא סטיק, חברים. הגעתי לחניון של בית חולים אסותא עכשיו, כי כאן בעצם נמצאת הקליניקה של הפיזיותרפיסט שלנו, של אדם שראיתם מקודם. אחד הדברים המשמעותיים שאני עושה ביום של התאוששות זה עיסוי, אז ככה אני אקח אתכם איתי. אז
חזרתי מהעיסוי, השעה עכשיו 4 אחרי צהריים, ופה בעצם נגמר היום שלי מבחינת האימונים וההתאוששות. עכשיו אני אלמד קצת, אתכונן לשיעור של מחר, ועוד דבר שאני אוהב לעשות בזמני הפנוי זה לקרוא ספרים. נשמח לפרט לכם על זה בהמשך, פשוט כבר הסרטון הזה הוא ארוך מדי. אז תודה שהייתם איתי, אני אלך ככה לנוח ולהתאושש, מחר יש עוד יום של תרגילים. מקווה שנהנתם, שמרו על עצמכם.